אחד הדברים שהכי חשובים לנו כשאנחנו הולכים לשחות בים הכחול שלנו הוא לדעת שהים נקי. וזה מעניין כל מדינה שיש בה חוף רחצה. אז זה מה שקרה שחברת ואוליה הצרפתית החליטה להשקיע 1,000,000 יורו במחקר ישראלי, ודווקא בבית הספר למדעי הים. כך גברו מדעני המכללה למוחות האחרים במוסדות המכובדים שהתחרו על המחקר. הנושא של זיהום בים הוא בעייתי מבחינת הזמן שלוקח לבדיקה להגיע לאותם שלטונות שמחליטים אם לסגור או לפתוח חוף רחצה. וככה התחיל המחקר. מסתבר שעד היום הבדיקה הזו לאיכות מי הים אורכת כ-36 שעות עד לתוצאה. ויכול להיות שאנחנו רוחצים בים מזוהם כמה ימים בלי לדעת. אז בואו תראו איך האקדמיה והמוח היהודי מצאו פתרון לבעיה. אני גייסתי לתוך המחקר הזה 2 סטודנטים מצטיינים, וזאת הייתה יעלי ואיתי קילובטי, והם התחילו לעבוד יחד איתי ולפתח את השיטות האלה. כשהגעתי לפה, לבית ספר למדעי הים, זה היה סוג של התגשמות כל החלומות שלי, זה עבודות מתחת לים, זה מה שאתה רואה בנשיונל ג'אוגרפיק. אז פתאום נפתח לי כל העולם של גלישת רוח וגלישת גלים שתפסה אותי חבל על הזמן. זה העולם שלי. אז איך זה עובד? זה דומה יותר להליך זיהוי פלילי. מטרת המחקר הייתה לפתח שיטת עבודה שמבוססת על שיטה מתחום של ביולוגיה מולקולרית, שעד כה לא השתמשו בה בתחום של ניטור סביבה ימית, לא לספור חיידקים, לספור את ה-DNA שלהם. הפושעים כאן הם חיידקי הקולי, שאותם צריך לתפוס מהר ועל חם. אני מגיעה לחוף עם בקבוקי הדיגום בתוך צידנית, נכנסת לנקודת הדיגום עד עומק מותניים, עומק של מטר, מכניסה את הבקבוק ב-45 מעלות, ממלאת אותו עד הסוף בלי בועות אוויר, סוגרת מתחת המים ועוברת לנקודת הדיגום הבאה. מגיעים עם בקבוקי הדיגום למעבדה ומבצעים סינון של הדגימות עם פילטר מיוחדים שמצאנו במיוחד לצורך העניין. השלב השלישי הוא בעצם הפקת DNA. שדרגנו אותה בכמה מאפיינים כדי לקבל DNA נקי ברמה גבוהה מהרבה דברים שיש במי ים. השלב הרביעי הוא אנליזה ב-real time PCR של ה-DNA. המספר מעיד על סדר גודל של חיידקי צואה שחיפשנו בדגימת מי הים שהבאנו עכשיו. הנוסחה של הגנים האלה היא נוסחה ייחודית שאנחנו מצאנו, ונרשם על זה פטנט. הזמן לבדיקה הוא בלי השוואה, הוא פי 10 יותר מהיר מאשר הבדיקה הקודמת. זה 300 מול 36. החידוש של הפרוטוקול כולו הוא קשור בשיטה עצמה, זאת אומרת בעיצוב הייחודי שאנחנו עשינו למערכות חדשות שלא קיימות בספרות המדעית, שאנחנו מצאנו. במסגרת המחקר הזה זכתה המעבדה במכמורת לציוד משוכלל שלא נמצא בכל אקדמיה. זהו מתקן שיש רק לחוקרי DNA בתחום הפלילי, וזה רווח נקי למחקרים אחרים שכבר היום מתקיימים בבית הספר למדעי הים. יש הרבה מאוד מחקרים של האוניברסיטאות שנעשים כאן, וזה בעיקר משום שיש לנו מעבדות של מים זורמים, שזה, הייתי אומר, נכס שלא נמצא בידיים של כל אוניברסיטה. ויעלי לא נחה לרגע. היא כרגע החליטה לקחת את המדע ולחבר אותו לנושא הקיימות. אך העתיד האקדמי לפניה, ברגע שתחליט לחזור למסלול הזה. החלטתי שאני רוצה להשקיע את האנרגיה שלי בשלבים יותר מוקדמים בשרשרת. אפשר להמציא תרופה לסרטן ואפשר גם למנוע את הסרטן. אני מקדמת מיזם חברתי, קראתי לו מסה קריטית, במטרה לקדם קיימות במשק הבית, בעיקר את הנושא של רעלים במוצרי צריכה. רק צריך לדעת שצריך לבחור לקנות את זה ולא לקנות את זה. וגם לפרופסור אדם פרידמן יש שאיפות גדולות. מה שראיתם כאן זו רק ההתחלה. בבית הספר הזה לא רק חוקרים את הים, גם עוזרים לשמור עליו.